ושוב שלום לצופי ערוץ אקטואלי יהודית, טוב. טוב היא מילה נהדרת, אני משתמש בה המון. שוב דוקטור צבי סדן ואנוכי, אנחנו נמשיך ונדבר בעצם על ארצות הברית והאסלאם. בפרק הקודם שדיברנו... והפרוגרס. מה? ארצות הברית, האסלאם והפרוגרס. כן, ארצות הברית, האסלאם והפרוגרס. בעצם הגענו לקטע של המימון, נכון? או לקטע של החיבור בין, בתקופה של אובמה, לתנופה שהמוסלמים קיבלו בארצות הברית. התקופה הזאת היא בעצם תקופה שדיברתי על אגודות הצדקה, שעסקו בעיקר באקלום האוכלוסייה, אפשר לומר, המהגרת החדשה לארצות הברית, אבל בצד השני אנחנו מתחילים להרגיש כבר במחצית השנייה של שנות ה-90 על תופעה חדשה. תופעה של הזרמת כספי אסלאם, כספים מוסלמים, בעיקר מערב הסעודית וקטר, אבל גם קצת האמירויות, אבל האמירויות בלי קשר לפוליטיקה. ואנחנו מדברים כאן על סכומי עתק. אני לא רוצה כאילו להכניס את כל הנתונים, אבל יש לי נתונים של משרד החינוך האמריקאי לגבי מספרים של העברות כספים לשורה ארוכה של מאות אוניברסיטאות ומכללות בארצות הברית ממדינות הערב. ככה שאנחנו מדברים שפחות או יותר מתחילת שנות 2000 עד 2019 הגיעו יותר מ-200 מיליארד דולר מוסלמי לאוניברסיטאות אמריקאיות. יש לי פריסה של כמה מהעברות הבולטות, יש לי פריסה המקורות הכספיים, וזה פשוט הפך את העולם האקדמי בארצות הברית. הבום הגדול היה, לא תאמינו, אבל אחרי 9/11. אתה יודע, צביקה, אחרי 9/11, האמריקאים, ובעקבותיהם, גם מדינת ישראל, אבל גם מדינות אחרות בעולם הערביות, הוציאו אל מחוץ לחוק את אותן אגודות הצדקה. אסור היה להם להתקיים יותר. מה אתה אומר? שום דבר לא קרה. הם נרגעו. שנה, שנתיים, מתחת לפני השטח. אחר כך הלכו לרשם העמותות, שינו איזה אות בשם, והיום אותן מאות אגודות צדקה בכל רחבי העולם המערבי, אותן אגודות צדקה מוסלמיות, פעילות מעל לפני השטח. הן מחברות את האסלאם, במקרה שלנו בארצות הברית, עם השלטון הדמוקרטי. אתה מכיר את הארגון הזה, קר? שמעת עליו בטח. כן. הוא קם ב-1994. The Council of American Islamic Relations. כן. 94, זה שם מפוצץ, שם משהו, תמים, כן, תמים לאללה. בשנים הראשונות, היה ארגון שהוא חלק מאותן אגודות צדקה, עוזר פה, עוזר שם, לקהילות, אבל עובד באופן פנימי בעיקר. אחרי 9/11, הם סרבו לגנות את בן לאדן, ב-2002. חלק מהם הורשעו אחרי 9/11 בגלל המעשה הזה, בעידוד הטרור, כן? נידונו לכמה מאסרים, אבל הפלא ופלא, מה קרה ב-2009? עלו מעל פני השטח. בא נשיא חדש בארצות הברית, ברק חוסיין אובמה, ואימץ אותם לחיקו. הייתה להם, בעיקר בקדנציה השנייה שלו, דלת פתוחה לבית הלבן מתי שהם רוצים. טקסים, אירועים, וכמובן
שהמעמד שלהם בארצות הברית התחזק מאוד, גם בקרב האוכלוסייה המוסלמית וגם בקרב האוכלוסייה האפרו-אמריקאית. כן. וזה משתלב עם הפרוגרס ו-2400 שדיברנו עליו, שדיברת עליה ב-2000, מה אמרתי? 2014, שדיברנו עליה בפרק הקודם. עכשיו תראה, כן. צריך גם לשאול את השאלה, למה האוניברסיטאות פתחו את השערים שלהם לאסלאם? מעבר לכסף, הכסף הוא כמובן מניע רציני. זה אני יודע באופן אישי גם. הם קנו קתדרות. לא בסדר. זאת אומרת, הם קנו קתדרות, קבעו את ספרי הלימוד, קבעו את נושאי הלימוד, כן? פסלו עבודות של סטודנטים שלא עסקו על הרוח שלהם. ובעצם הם עיצבו את דעת הסטודנט. כל מה שקשור למזרחנות. עכשיו, גם בהיסטוריה, גם במדע המדינה, גם ביחסים בינלאומיים. כל מה שקשור אני יודע את זה מפרופסור ברנרד לואיס, שדיבר על זה. אוקיי, אז עכשיו זה מתחבר, מפני שאנחנו מכירים את אדוארד סעיד. אדוארד סעיד. שהוא בעצם הרעיונות שלו, דרך אגב, ערבי נוצרי, המסוכנים ביותר הם הנוצרים. נכון. התיאוריות שלו על הפוסט-קולוניאליזם, כובשות את האוניברסיטאות בסערה. לגמרי, הוא היה כוכב עולה, כוכב מבריק. אני קראתי את שניים מהספרים שלו בזמנו. תראה, בן אדם חכם. הוא כתב ספרים של מאסטרפיס מבחינת הגישה שלו. עכשיו, שהנכבשים נכנסים לתוך האוניברסיטאות בארצות הברית, אז הם מתקבלים בזרועות פתוחות. מפני שאנחנו נגד הקולוניאליסטים. והקולוניאליסטים, האימפריאליסטים, הם גם האמריקאים. בעיקר האמריקאים. בעיקר האמריקאים. ולכן אנחנו השטן הקטן של השטן הגדול. עכשיו, המעמד ברור. עכשיו, זה צריך להבין את זה. כסף הוא משכנע רציני מאוד. והוא גם גורם משמעותי. אין ספק. אבל בנוסף לכסף יש הבנה לנרטיב האסלאמי. דרך אגב, אתה יודע מי הכניס את המושג הזה, איסלאמופוביה, לתוך השיח? כן. המודיעין האיראני. כן. תכף נדבר על הקטע שלה, כי אנחנו עד עכשיו מדברים על האסלאם הסוני. ככה לא אמרתי את זה, לא אמרנו את זה, אבל בעיקר על האסלאם הסוני. תכף נגיע לאסלאם השיעה, שראה את ההצלחה של האסלאם הסוני, כן? והאסלאם השיעי, האיראני, ראה כי טוב, הוא הצטרף לחגיגה, תכף נראה איך. עכשיו תראה, זה הרי דבר מדהים מה שהאיראנים עשו פה, כי איסלאמופוביה זה כבר סיפור, זה כבר גזענות. ואיסלאמופוביה גם מקשרת את זה ליודופוביה, זאת אומרת, יש פה השוואה בין הפחד מהאסלאם לפחד מהיהדות. והם קושרים את זה ביחד, ודרך אגב, הניצול הזה של ההיסטוריה היהודית, כן? לטובת הפרוגרס, היא דבר מאוד מאוד חשוב שצריך להבין אותו, והאסלאם מבין את זה ומנצל את זה עד תום. נכון. אז בוא נלך טיפה יותר קדימה. דיברנו על זה שהגישו נגדם כתבי אישום שקשורים בטרור, זה לא סתם, כאילו אפשר לשבת על זה הרבה זמן בכלא, אבל זה לא מה שקרה, חלק מהם גורשו מארצות הברית, חלק מהם נשארו. הייתה ב-2008 תפסו עוד כמה, ואז החליטו להעמיד אותם לדין. ואז היה שר משפטים אמריקאי, שקראו לו אריק הולדר, והוא הורה לתובעים, לתביעה האמריקאית, תביעה פדרלית, לעצור את כל כתבי האישום נגד אותם פעילים שהואשמו בעבירות טרור. אבל בואו נתקדם ונעזוב את אובמה, אנחנו כבר יודעים מה קורה איתו. בואו נחזור לביידן, הציוני. לא, רגע, לביידן, מה לביידן? הוא עוד לא נשיא. ימכר, לא, אוקיי, דבר. כן, בסדר. לא, צריך לדבר קצת על מה קורה עם המוסלמים בתחילת הכהונה של טראמפ. לא, אוקיי, בסדר. טראמפ, כי אנחנו עוברים מאובמה לטראמפ. קודם ציינו את הנתונים, אמרנו שמ-36,000 ב-2016, ומספר המהגרים המוסלמים החוקיים שהגיעו לארצות הברית, ירדנו ל-3,321. אוקיי, עכשיו, ב-2018. מה קורה, מה טראמפ עושה? עוצר את ההגירה, נכון? כן. דיברנו על זה. בין היתר הוא עוצר את ההגירה המוסלמית, מפני שהוא מדבר
על הסכנה שבהגירה של מוסלמים מארצות אויב. זאת הייתה הבעיה שלו בעיקר עם ההגירה המוסלמית. הוא הבין, הוא לא היה תמים. אין פה הגירה תמימה. יש פה הגירה מאורגנת. ברובה איננה הגירה תמימה. כן, היא הגירה מאורגנת. הרבה מאוד סטודנטים נשלחים על ידי ארצות המוצא שלהם לארצות הברית. אנחנו מדברים על מספרים עצומים. נדמה לי שאתה הזכרת את המספר 35,000. אבל זה רק איראנים. רק איראנים. אבל לא רק לארצות הברית. זאת אומרת, לכל האוניברסיטאות, אבל רוב, 60% מה-35,000 האלה מגיעים לארצות הברית. עכשיו, תראה, ב-2017, טראמפ כבר נשיא שנה, ואז הוא עוצר את ההגירה, מדבר על עצירת ההגירה של המוסלמים, וקמות שתי נשים, כמובן פמיניסטיות רדיקליות. כן, הן גם קשורות לקר. יכול להיות, אני לא יודע. כן, תכף אני אגיד לך. ואחת מהן היא מדלן אולברייט, שבתקופת קלינטון היא מזכירת המדינה של ארצות הברית. מדלן אולברייט. מדלן אולברייט. עכשיו היא כותבת, היא מצייצת ב-2017, ינואר 2017. היא אומרת, אני גדלתי קתולית, הפכתי להיות אפיסקופליאנית, וגיליתי שאני בכלל ממוצא יהודי. ואז היא אומרת, אני מוכנה לרשום את עצמי כמוסלמית. כן. זאת המחאה. עכשיו אתה שואל את עצמך. באיזה שנה זה צביקה? ב-2017, ינואר 2017. זה אלה השנים של השיא שלהם. כן. או לפני הנפילה, ככה. לא, זה השיא שלו אחרי שטראמפ עלה, כן. זה עדיין בחוץ. עכשיו תראה, עכשיו שתי האנשים האלה ואחרות, ג'ודית באטלר ומדלן אולברייט, יוצאות בקמפיין ואומרות, אנחנו נתאסלם. זה שהן אומרות שזה רק עניין פורמלי, זה לא מעניין אותנו. אנחנו יודעים מה קורה לאנשים שמתאסלמים או מתנצרים או מתייעדים אפילו באופן פורמלי. אין דבר כזה. הם הופכים למוסלמים. המחאה הזאת תופסת, שתבין. עכשיו, יש פה עניין עם מדלן אולברייט, שצריך לגעת בו, כי זה חשוב, זה הפרוגרסיבים. מזכירת המדינה הזאת, היא מציגה זהות דתית פלואידית. אנחנו מדברים פלואידיות, ג'ודית באטלר עוד פעם, נגד הבינאריות של המגדר וכל הסיפור הזה, והיא מציגה, המגדר הוא לא רק עניין של מין, זכר ונקבה. יש לנו פה דוגמה של מזכירת מדינה, אישיות מאוד חשובה בארצות הברית, שמפגינה זהות דתית פלואידית. היא קתולית, כן, היא הכל. אפיסקופליאנית, והיא גם יהודייה, ובמי היא תומכת? במוסלמים. מכל המהגרים של ארצות הברית. במוסלמים. במוסלמים. כן. עכשיו, תראה, אנחנו יודעים שמבחינה מספרית, ההגירה של המוסלמים היא קטנה ביחס להגירה מדרום אמריקה. מי אלה הדרום אמריקאים? הם נוצרים, קתולים בעיקר, אבל נוצרים. כן. למה היא לא מזדהה? למה היא לא רוצה? למה היא לא אומרת שהיא מוכנה לרשום את עצמה אני לא יודע מה, הגל ההגירה שמגיע מארצות פרוטסטנטיות, שתגיד שהיא פרוטסטנטית לצורך העניין. למה מוסלמית? כי המוסלמים, עכשיו, ועיקר הפלסטינים, הם האוונגרד של הפרוגרס. הפרוגרס הופך אותם לאוונגרד שלהם, מפני שהפלסטינים... הם המובילים של הפרוגרס היום. הם המובילים של הפרוגרס, והם מאפשרים לצייר את ישראל כמדינה גזענית. אני תכף אגע בזה שנגיע ל-2020. כן. אז אני רוצה פשוט כאן להשלים איזשהו קטע. 2020 זה ביידן, כן? כן, אתה הזכרת את הסקואד, את רשידה טליב ואליאן עומר, שתי חברות קונגרס, שבעצם הקר הריץ אותם ב-2018. אבל אני רוצה גם טיפה לקראת הבחירות של ביידן, לקראת הבחירות ב-2020, הוא הופיע בפני הקר, אתה יודע? ביידן? כן. המנהל הקר באותה תקופה נאם, ובא בטענות על זה שאין מספיק מהגרים מוסלמים לארצות הברית. לא בסדר. ואז, מה זה לא בסדר? זה פשע. ואז ביידן עלה בוועידה הזאת של קר, אם אני לא טועה זה היה ב-2019, ואמר שהדבר הראשון שהוא יעשה, הוא הבטיח שהדבר הראשון שהוא יעשה כשהוא ייכנס לתפקיד, הוא יבטל את איסור הכניסה למוסלמים לארצות הברית.
הוא ביטל. ביטל. אין לנו עדיין נתונים על תקופת ביידן, אני לא הצלחתי למצוא, של מספר המהגרים. אם המספר ישתקם מאז תקופתו של טראמפ. אבל אין לי עדיין נתונים. יש לנו עוד לדבר הרבה על הקטע הזה, אבל לא נותר לנו הרבה זמן. כן, אנחנו חייבים להגיע לקטע האיראני. כן. שהוא קטע לא פחות חשוב, וקטע שהוא, אני לא יודע, אפשר לומר מעט תמוה, לא? על הקטע שבין הפרוגרסיביים, הדמוקרטיים והאיראנים. יש קטע כזה? הקשר ביניהם? כן. הקשר ביניהם הוא כמובן, קודם כל הקשר ביניהם הוא האימפריאליזם האמריקאי. בדיוק. זה קודם כל. אתה יוצא נגד האימפריאליזם, לא חשוב הנסיבות, לא חשוב אם המדיניות האמריקאית צודקת או לא צודקת. אתה נגד. לא מתערב בעניינים של מדינות אחרות. נכון. מה הטיעון הרי? הטיעון של האמריקאים, ולא רק שלהם, בכלל אומר, תראה את האמריקאים החוצפנים האלה, להם יש נשק גרעיני, אבל הם נותנים למישהו אחר. אבל אנחנו מדברים פה על מדינות ריבוניות, אז למה לכם מותר ולהם אסור? זה הטיעון, זה טיעון מאוד חזק דרך אגב, זה לא טיעון שאתה יכול לנפנף אותו ככה סתם. כן. תשמע, הקטע הזה הוא קטע מדהים. והקטע הזה הוא בעצם, בוא נלך לקטע אחד, כי הזמן שלנו מצומצם, ואולי נוכל להרחיב קצת כאן, כי יש לי גם כמה שמות מאוד מעניינים, שהם גם במודיעין האמריקאי, גם בפוליטיקה האמריקאית. בחור בשם רוברט מאלי, שמעת עליו? שמעתי קצת. יהודי, לא? נראה לי. אומרים שהוא יהודי. כן. כן, כל אלה. תראה, הוא לא נכנס, בוא נגיד, זה לא מפליא. כן, הוא נכנס למערכת הפוליטית בתקופה של קלינטון. לאט לאט הוא צמח. והוא התעסק בעיקר בנושאים של ביטחון, יחסים בינלאומיים. כנראה שהייתה לו מומחיות לזה, גם ההשכלה שלו היא כזאת. הוא מונה לשורה של תפקידים במועצה לביטחון לאומי. הוא היה יועץ לענייני אייסיס, שליח למזרח התיכון, ובעיקר שליח לנושא איראן, ונציג האמריקאי הבכיר בדיונים על הסכם הגרעין. תשמע, אני לא יודע מה הניע אותו, כן? אבל בעצם ב-2013, זו תקופת אובמה השיא של העניין של הגרעין, משרד החוץ והמודיעין האיראני הקימו גוף, או הקימו תוכנית, הגוף הוא תכף. תוכנית המומחים של איראן. שמעת על זה? זה דבר יוצא מן הכלל. התוכנית הזאת נועדה לתת ייעוץ לארצות הברית ואירופה, מתוך מטרה להרחיב את קשרי טהרן עם העולם. הם עשו שם, ביקשו מועמדים, ובחרו מהאליטה של הסטודנטים או בוגרים צעירים רלוונטיים. היו 21 מועמדים, לפי מה שקראתי באיזה דוח, נבחרו 10 אנשים שרצו, נועדו להשפיע על מעמדה של איראן בעולם. בעצם החבורה הזאת נקראה רשת הצעירים. אוקיי. זה מדהים. תראה, אם קודם דיברנו על האסלאם באמריקה, נקודת המקור שלנו הייתה על האסלאם הסוני, כן? חייבים להעביר את זה, כי לא עברתי קודם. עכשיו אנחנו מדברים על השיעה. השיעים ראו, האיראנים בעצם ראו כי טוב, כי יש התבססות סונית בארצות הברית, הם אמרו גם אנחנו רוצים. באירופה הם לא עושים את זה אגב, כמעט ולא עושים את זה. באירופה הם מפזרים חוליות מודיעין רדומות, חוליות טרור רדומות, שיש להם בעצם כמעט בכל עיר באירופה היום. אבל כאן הם אמרו, רגע, ארצות הברית, יש להם בסיס נהדר. הם שולחים ומממנים לימודים של אלפי, משהו כמו 15-18 אלף סטודנטים מדי שנה, איראנים בארצות הברית. הם לומדים מקצועות טכנולוגיים, בעיקר. הם לא לומדים קוראן שם, ולא מזרח תיכון.
ובעצם זה מבסס איזה רשת בתוך ארצות הברית, כי חלקם נשארים, בין אם הם נקרא לזה אורקים, או בין אם הם מצווים, וכך התפתחה לה שם אותה רשת צעירים, שהיו בה כמה בולטים, אחת בעיקר, תכף נספר עליה, והם בעצם התחברו בדרך כזאת או אחרת שעדיין לא ברור איך, לרוברט מאלי. ובעצם הוא גייס אותם למועצה הביטחון לאומי, 3 מהם. 2 בנות ובן. הם ליוו אותו לשיחות שלו במזרח התיכון, לשיחות שלו באיראן. אחת הבולטות הייתה דינה אספנדיארי. בחורה אומרים שהיא מוכשרת מאוד, היא מומחית לענייני גרעין ויחסים בינלאומיים, ובעצם הכל התנהל על דמי מלוכות, 10 שנים. היא, נדמה לי, הם גויסו, נדמה לי ב-2014, ו-2023 התפוצצה פרשת רוברט מאלי. האם היא התפוצצה? לא. בכל ענות חלושה נשלל הסיווג הביטחוני של רוברט מאלי. האם הוא אשם במשהו? כלום. אבל התחילו להתפרסם ידיעות שהבחור תאם עמדות עם האיראנים בקשר להסכם הגרעין ולאחרים. מה? מרגל? יכול להיות. מרגל איראני. כן. בתוך המועצה לביטחון לאומי בארצות הברית. הממונה האמריקאי להסכם הגרעין עם האיראנים. הצלחה מדהימה של המודיעין האיראני. תראה, בסופו של דבר, האמריקאים ניקו את משרד החוץ מכל הבחורים האלה, חוץ מהדינה הזאת. אתה יודע איפה היא עובדת היום? במשרד ההגנה. יפה. שודרגה. שודרגה. האיראנים מצליחים. אז זה, תשמע, זה המשך של שורה של מינויים שאובמה עשה, של אנשים... פרו-איראנים. מה? אנשים פרו-איראנים. לא רק פרו-איראנים, גם פרו-פלסטינים, גם פלסטינים. יש בחורה מחברון, למשל, שהמקור שלה רימה דודין. צריכים 5 דקות. יש? סתם, המקור שלה היא יושבת, לא, היא נולדה בארצות הברית, אבל המשפחה שלה היגרה מחברון. אוקיי, אז, ויש עוד שורה של אנשים היום, גם בממשל של אובמה וגם בממשל של ביידן, כן? שהמוצא שלהם פלסטיני. האם הם עברו סיווג ביטחוני? חלקם לא, אגב, לפי הנתונים. ובואו נראה איך זה מתחבר לקטע של הפרוגרס, של הפרוגרסיבים, גם בתחום הזה. תראה, בתקופה הזאת, אני מציין דוגמאות שאולי נשמעות כמו אנקדוטות, אבל הן לא. אלה דוגמאות חשובות שמצביעות על מגמות. בשנת 2020 מתפרסם הספר של איזה אחד בשם ג'סביר פואר. שם הספר שלה הוא הזכות להטיל מום. הזכות להטיל מום. מקודם ראינו את העניין הזה של הלחיצת יד בין שחורה שיושבת על כיסא גלגלים לבין פלסטינית קטועת יד שהיד שלה עפה מפצצה ישראלית. הבחורה הזאת היא סטודנטית, היא חוקרת, בוא נגיד חוקרת מכובדת, לא דמות איזוטרית, מסבירה למה מדינת ישראל בשיטתיות גוזלת את זכויות האדם של הפלסטינים, ובין היתר היא מדברת שם על כל העניין הזה שנקרא גזענות. ישראל מואשמת בכל פשע פרוגרסיבי אפשרי. היא מואשמת בגזענות סביבתית. אתה יודע מה זה גזענות סביבתית? זה השלכת פסולת באזורים עניים וכל מיני דברים כאלה. כן. ביואתיקה, ביופוליטיקה, נקרופוליטיקה,
כל המושגים האלה שהם מתחילים להתגבש בשנים האלה, קצת לפני או קצת אחרי, זה לא משנה הדיוק של הזמן, שבעצם הופכים את ישראל למדינה הכי רעה בעולם. אין מדינה יותר גרועה ויותר מרושעת, אין, לא איראן ולא סין ולא לוב אין מדינה שמתקרבת אפילו לישראל. והם דוחפים את ישראל בכל מקום שאתה בכלל לא חושב שזה יכול לצוץ. אני אתן לך סתם דוגמה, יש פמיניסטית מובילה אחת, פרוגרסיבית, שקוראים לה דונה הראווי. דונה הראווי כתבה ספר שנקרא When Species Meet, כאשר מיני בעלי חיים נפגשים. ושם היא שוטחת את התיאוריה שלה, שבה בני אדם צריכים בעצם להיות סוג של יצורי כלאיים עם בעלי חיים. ואחת הדוגמאות, וזה ספר שלא קשור בכלל לישראל, אין לו קשר לישראל. מה הקשר בין ישראל ליצורי כלאיים? לא, יש קשר, מסתבר שיש קשר, והיא מביאה את הדוגמה של מתיישבי רמת הגולן, המתנחלים, הכובשים, שמביאים את הפרות שלהם, שהם לא פרות דמסקאיות, ואת הכלבים שלהם, שהם הביאו אותם, אני יודע, מהפירינאים או מה, ואלה יוצרים חוסר צדק סביבתי. אקולוגי. על ידי יבוא של חיות לא מקומיות. ואתה רואה את זה קורה בכל מקום, בכל שטח מהחיים שלנו, שישראל הופכת להיות הרשע, המרושע של כל העולם. שק החבטות. זה לא שק חבטות, זה שלילת זכות הקיום של מדינת ישראל. והממשל האמריקאי לא רק שעומד מנגד, אלא מה שאנחנו רואים עכשיו במדיניות של ביידן, אני קורא לזה חד משמעית מדיניות אנטישמית. לא חשוב מה אחרים יגידו. יסבירו את זה באלף ואחד הסברים. בסוף, השורה התחתונה, מדובר במדיניות אנטישמית, ששוללת בעצם את זכות ההגנה של מדינת ישראל. אם אתה שולל את זכות ההגנה של מדינת ישראל, אתה שולל את זכותה להתקיים. נכון. זה פשוט. עכשיו, ופה אנחנו עושים עוד פעם את החיבור. ביידן הוא נשיא דמוקרטי, מייצג את הפרוגרסיבים, ומתיישר לפי הקו הפרוגרסיבי. חד וחלק. אני רוצה לסיים במשהו מאוד מעניין, כי אתה דיברת על זה שאנחנו הרעים, אבל באחת ההפגנות באוניברסיטה באילינוי, במאי השנה, סטודנט אחד נאם, אני רוצה לקרוא איזה 10 מילים שלו. אמריקה היא סרטן, אמריקה היא חילונית, אמריקה היא דמוקרטית, קפיטליסטית, הם סרטן. האסלאם הוא התשובה. נכון. והוא אומר את זה בבית של אמריקה, באוניברסיטה שהוא לומד בה, בארצות הברית. וזה עובר בשקט. כן. תודה רבה לכם. עוד שיחה אחת, כל אחת הסתיימה לה. אנחנו מאוד נשמח אם תצטרפו אלינו. נשמח עוד יותר אם תעזרו לנו לקיים את ערוץ טוב. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.